רבים מאיתנו, ברוך השם, זכו להכין בגדים לפני השבת. הכנו את הבגדים לכל השבוע שיחול בו תשעה באב, שלא ללכת עם בגדים מכובסים. מה קורה עם אותם אנשים ששכחו, שלא הספיקו להכין בגדים לפני השבוע שחל בו? איך יעשו? האם יכולים להכין בגדים או לא? התשובה היא, מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה פסק שאנשים שלא הספיקו להכין יכולים להניח את הבגדים על הרצפה במשך שעה, ואחרי שזה היה על הרצפה במשך שעה יכולים להקל ללבוש את הבגדים. כמובן שההיתר הזה הוא לא לכתחילה, לכתחילה צריכים להכין את הבגדים מראש שיהיו הבגדים מוכנים, אבל מי שלא הספיק להכין יכול לסמוך על ההיתר הזה. אם אין לו בגד להחלפה, יקח את הבגד, ישים אותו על הרצפה במשך כשעה, לאחר מכן יכול ללבוש אותו. והשם יזכנו שנזכה לגאולה מהרה, אמן.